شو الإصابة هدول؟ 17 قطيع جابوا المستشفى اليوم، بناتن 11 ولد. إيش لانو قفاة دكتور جعفري؟ אנחנו צריכים לזהות אותה. המחבלת שפוצצה את עצמה במסעדה הזאת הייתה אשתך. אמין, בחבק כתיר. זאת לא היא. אין סיכוי שזאת היא. אשתך לא רק ביצעה רצח המוני. היא גם פגעה במעט האימון שמדינת ישראל נותנת באזרחים הערביים שלה. איך אישה משכילה, יפהפייה, שבעלה והחברים שלה רק דואגים לה ומפנקים אותה, קמה יום אחד ומפוצץ את עצמה במסעדה. אני רוצה לנסוע לשכם, אני רוצה לדעת מי שטף לאשתי את המוח. יש בס חייתי לדמרתה, חייתי וחיית דע שרעי לי. אני בדי ערף ליש, בדי ערף כל אישי. ירגע לא, ירגע לא. בלחרם מישהו לי בערף שעבו. בלחרם לי בערף שעסלו.